שלום לכם. אהלן. וואלה, זה תאמין לי, מספר אחד. גולן שלח אותנו אז, זוכר שהוא קנה ממך שעון, קרטייה? מי? גולן. גולן. אה? גולן? כן, קנה ממך אז שעון קרטייה פעם. לוח לבן. לוח. אתה עדיין יש לך את השעונים האלה? אתה מוכר אותם עדיין? מי זה גולן? גולן, אתה לא זוכר אותו? לא באמת שלא, אם אני רואה אותו יכול להיות, אבל בשביל גולן אחד יש? אחד, משוגע כזה. גולן. כמו שיגיד לי משה. מי זה משה? משה. זה היה זמן אבל, לפני איזה שנתיים, שנה וחצי. קנה ממך שעון קרטייה. רצה לוח לבן, רצה לוח כחול, והבאת לו בטעות לוח לבן. לא, זה לא יכול להיות, זה לא בלוח. הכתובת. אה? לא, זה זה בטוח לא אתה. פה. זה פה, זה פה. אין דבר כזה. זה פה. אתמול אני לא זוכר מה אכלתי, אתה שואל אותי על שנה וחצי. שלשום בא אליי בן אדם בטריה, לא זכרתי אותו בכלל. לא. שנה וחצי. אם היית אומר לי שבוע, מלא. שנה וחצי? יאו, הרדי. טוב, אז אני אגיד, האמת שרצינו, הוא אמר לנו לבוא לפה, אתה מוכר שעונים של קרטייה וזה. הוא אמר לנו את המספר, בן יהודה, ככה. תביא אותו. למה הוא לא בא אליך? תביא אותו לכאן. אנחנו נביא אותו לפה. ניתן לו לדבר איתך. הכי טוב. בטוח אתה תזכור אותו. שים את הרמקול. איזה שעונים אלה? תדבר איתו, נראה בסדר. אתה בטוח מכיר אותו. נו, תכלס, מה? רצינו קרטייה, אבל אתה אומר שאתה לא מוכר. הוא אמר שאתה עושה מחירים טובים. מי זה גול? במה הוא מתעסק? בבגלה. מוכר הוא. לא, לא, באמת. באמת. עוגיות, יש להם מפעל של עוגיות. רגע. איך הוא נראה? דומה לו. לא. גולן, הנה, אנחנו אצלו, אבל הוא לא זוכר אותך. תגיד לו, הנה. הלו. הוא לא זרם פה, דבר. למה שמת? גולן. בסדר. הוא לא זוכר אותך, גולן. תגיד לי, מתי היית אצלי? גולן. לא, אני רואה אותך בטח. הוא אומר לי גולן. בשם מישהו יש בשם גולן. מה, רק אתה יחיד גולן? נו, מה רצית גולן? אבל לא חשוב. שעון קרטייה הוא רוצה איזה דגם? איזה דגם הוא שואל אתה רוצה? פאשה. פאשה? הנה, זה פאשה, כרונו. וואו, בוא נזיר איפה זה. הוא רוצה, איזה קרטייה הוא רוצה? פאשה לבן, פאשה סי, פאשה חודו, פאשה מה? מה זה חודו? יש לי אחד עם חום כזה, בטריה. אתה תוריד את הרמקול. רגע, אני אוריד אותו מהרמקול. גולן. תגיד לי, מתי היית, גולן? מתי היית אצלי? גולן. אתה מתעסק בבנגלה? ממתי אתה מוכר בנגלה, יחרה? אתה אמרת, זה לא גולן של משכון? כן, משכון. זה. הוא צוחק עליי. די, אתם צוחקים כן, עליי? לא, באמת, באמונה. הוא אומר לי בנגלה, הוא מצחוק. סתום הגולן הזה. הלו. הוא אומר שהוא מכיר אותך מהמשכון. מה, משכנת אצלו פה משהו?
לא, הוא אומר לי שאני, יש לי משקול, לא יודע. הוא קנה ממך שעון. אם... אה? איזה שעון הוא קנה? בוא'נה, אבל כמה עולה השעון הזה באמת? בוא'נה איזה שעון. זה 12,000 שקל. וואי וואי. בוא'נה איזה שעון יפה יש לו פה גולן? זה מאוד מיוחד, הלוח מיוחד. לוח לבן יש הרבה. מה זה הלוח הזה? לוח כזה זה לא עשוי הרבה. טוב, ביי. תן לי אותו! לא, אמר שהוא יבוא לפה עוד מעט. בסדר. אז רגע, אתה יכול לעשות לנו מחיר על זה, אבל אם נרצה, הוא אמר שהוא מכיר אותך טוב. אם זה הוא, יש אחד נמוך, אם זה הוא, גובה שלו בערך, קצת יותר. משוגע גם כזה, משוגע כזה. כן, כן, משוגע. אם זה הוא, נכון? כן, אתה עושה מחיר? אני עושה לכם מחיר. אני עושה לך מחיר. טוב. מתי הוא בא? אני אביא אותו מחר אולי. אין בעיה. יאללה, אחי, איך קוראים לך? משה, משה. נעים היה מאוד. מאוד נחמד היה. אבל, ביי, מה? תשמע, תבוא מחר, תבוא איתו. אני אבוא עם שבאמת הדיבור. אני, לא, לפי הדיבור שלו הוא מכיר אותי. כן, כן, כן. לפי מה שהוא אומר. הוא מכיר אותך טוב. יופי. אם זה הוא. כן. אם זה הוא. נמוך כזה משוגע. כן, כן, אהבל כזה. אחפל, הלוואי שאני הייתי אחפל כזה שהוא.